וגם עוד משהו להוסיף לזה. אז מושב הפוסטרים שלנו מתקיים גם בעולם הווירטואלי של יוריקה. אתם מוזמנים להיכנס לעולם של יוריקה ולחוות את חוויית המפגש בתלת מימד. בעולם הווירטואלי בתלת מימד למעשה הקמנו לוח שעליו תכתבו גם משוב על החוויה במפגש הנוכחי, קישור ללוח שיתופי, נמצא, תכף אנחנו נעלה לכם אותו, נמצא איתנו אורי, אורי הוא בעצם נציג של חברת יוריקה, והוא גם נותן את ההדרכה, וגם ילווה אותנו במהלך המפגש. אני רק לסגור את המיקרופונים? אוקיי. אנחנו נתחיל את המושב בהקרנה של סרטון, ואני רוצה שבמהלך הסרטון תראו בעצם איפה הפוסטרים שלכם ממוקמים, ואפשר דרך אותם פוסטרים גם להיפגש, גם לדבר, גם להחליף מידע, וגם בעצם להמשיך את הפוסטר בחוויה שתישאר אצל כל אחד ואחד מכם. אז אני כרגע מבצעת שיתוף מסך, הסרטון הוא 3 דקות, לאחר הסרטון אנחנו נתחיל עם גלי נווה. אז בבקשה, שייר סקרין, אני נכנסת לסרטון, ואנחנו מתחילים. עם מרחב הפוסטרים, אפשר להיכנס גם היום וגם בימים הקרובים. כל פוסטר קיבל איתן, וזה בהחלט הזדמנות להיכנס ו... הנה, זה המושב הראשון של גלי, ואנחנו פה עוברים על המושב של אלי, ומגיעים למושב שלנו. מגיעים לאט. ועכשיו אנחנו מסתובבים וממשיכים למושב של מירי, ותדמיינו שאתם בעצם נמצאים במרחב תלת מימד וחווים את החוויה. ואני בהחלט מזמין אתכם להשתמש בסביבות האלה כעוד אפשרות ללמידה מרחוק, כעוד אפשרות היברידית. מירי, אותך שופעת ניסיון, אבל כל השאר אני עושה תנסות בתוך הסביבות האלה, כדי לחוות גם מפגש מרוחק, אבל שהוא לא בהכרח זום. תודה, אורי. פה אנחנו נלך לנו לנוח עם סופגניה על ה... אפילו להתכבד, אתם רואים, עכשיו אנחנו בשלב של הכינוכים. אני הפסקתי את המוזיקה כדי שנוכל לדבר, כן, אז כן, אם, כן. מישהו רוצה, אם מישהו רוצה להגיד משהו, לשאול, מוזמן כרגע. אני אשאל את אורי, תגיד, כדי להיכנס עם האבטר הקיים שלי לאי הזה, מה אני צריכה לעשות? רק לכתוב איפך במפה. מה לעשות? לכתוב איפך, אני תכף תכתוב את זה בצ'אט, במפה. לפתוח את המפת ניווט, אותו אבטר, אותו תחלה. אותו תחלה, כמו שמגיעים, יכולה להגיע לפה גם. פשוט תכתוב את זה בצ'אט, אז יהיה קל לכולם להיכנס אחרי הסשן. בדיוק. כשנכנסים לעולם, לא מגיעים אוטומטית למקום הזה? אם את עוקבת אחרי כל ההנחיות ואת כותבת בכניסה, בשורה האחרונה, את האיפחה, אז כן. מירי, יש לה אבטר שמתאים למקומות אחרים, אז אני צריך לוודא שהיא מגיעה למקום הנכון. יש גם באתר הכנס בדיוק הוראות התקנה והסבר איך מגיעים. לאיזה גילאים זה מיועד התוכנה הזאת?
הסביבה הזאת מתאימה מכיתה, מגיל 10 עד אקדמיה. בית ברל עובדים בסביבה הזאת, גם מירי מעבירה בסביבה דומה, מעבירה קורסים. זה עולמות שאין להם סוף. אנחנו מצד אחד עובדים ילדים בכיתה ד', ובצד השני, בסביבה הזאת בדיוק, פיתחנו סימולציה למד על אירוע רב נפגעים. היכולת התפתחות והדיוק היא כמעט אינסופית. אתם עושים שימוש בטכנולוגיה למעבדות וכאלה גם? סימולציה של מעבדות? בהחלט. גם הסשן הקודם שאלו אותי על ביולוגיה, ואני אגיד מילה אחת, ופה נשאר את הפרטים שלי, כי זה לא קשור לכנס הזה, אבל היה ניסוי מאוד גדול בקנדה, על 4,000 תלמידי קולג' שעשו את המעבדה בפיזיקה בתוך סביבה כזאת, והתוצאה הייתה חד משמעית שתלמידיה, אלה שעשו בסביבה הווירטואלית, הבינו את החומר טוב יותר מאשר בעולם האמיתי. אבל אני אשאיר פה פרטים שלי ליצירת קשר, כי יש לכם את הפוסטר שלכם ואני לא רוצה לגדול ממנו את הזמן. שימו לב זה לא רק הפוסטר, אלא גם הקישור לסרטון, גם הקישור למצגת נמצא שם, וגם הלוח השיתופי שבנינו נמצא גם שם. כך שמה שאתם תכתבו יופיע גם על הלוח השיתופי שנמצא למעשה בכניסה לאולם. אז אוקיי, יש עוד מישהו שרוצה לשאול שאלה קטנה, אנחנו רוצים להתחיל. טוב, אז הראשונה שתציג היא דוקטור גלי נווה. גלי נווה היא חברת סגל במחלקה להנדסת תעשייה וניהול, ואחראית על פדגוגיה דיגיטלית בקמפוס באר שבע של המכללה האקדמית להנדסה על שם סמי שמעון. תחום ההתמחות של דוקטור נווה הוא שילוב של טכנולוגיה בלמידה ובאקדמיה. בבקשה, גלי. טוב, אז צהריים טובים. אני רציתי לחלוק איתכם חוויה של ניסיון שלי ושל עמית שלי ליישם הערכת עמיתים בקורס בהנדסת חשמל. העמית שלי הוא דוקטור דימה בחובסקי, הוא מרצה של קורס בהנדסת חשמל, וניסינו ליישם הערכת עמיתים, ואני אשמח לחלוק איתכם את החוויות, ואולי איזה דקה או שתיים בסוף לשמוע גם מכם. אז רק ליישר קו קטן למי שפספס את הנושא של הערכת עמיתים, אז הערכת עמיתים הוא סיטואציה שבה סטודנטים מעריכים אחד את השני, זה יכול להיות הערכה של סטודנט יחיד מול סטודנט יחיד, מול קבוצות, הערכה בכתב, פעילות בעל פה וכן הלאה, יש מגוון מאוד גדול של הערכת עמיתים. כשהלכנו להסתכל על הספרות, על נושא של הערכת עמיתים, האמת שראינו תמונה קצת מבלבלת, מצד אחד כולם מספרים על הדברים הנפלאים שאפשר להרוויח מהערכת עמיתים, הם לומדים יותר טוב, הם מעורבים יותר בלמידה, הם יותר מנהלים את הלמידה בכוחות עצמם, מצד שני, יש לא מעט חששות, גם מצד הסטודנטים, שמאוד נוח להם להגיד, זה בכלל לא התפקיד שלי להעריך, זה התפקיד של המרצה, לא נעים להם להעריך אחרים, לא נעים להם שאחרים מעריכים אותם, הם לא בטוחים שהם יודעים לעשות את זה, וגם מרצים מדי פעם מעלים חששות, הם שואלים האם אנחנו בטוחים שסטודנטים יכולים להעריך, האם הם לא ייתנו ערכות אובר לחברים שלהם, מה זה דורש מצד המרצה, אבל אנחנו היינו אמיצים וצללנו לעניין. המוטיבציה הייתה קורס סוטות אקראיים, זה קורס שהוא נחשב לשנה, לקורס קשה, הוא בשנה ג', כלומר לימודים מתקדמים בהנדסת חשמל. יש שם אחוז נכשלים לא נמוך, זה קורס מאוד אבסטרקטי לסטודנטים, מאוד קשה לעשות קונקרטיזציה לחומר, וזה היה עקר נרחב פורה לנסות לשפר. אז השיפור היה בשלושה ממדים, אנחנו קיווינו שאנחנו משפרים לפחות. אחד זה לנסות להמחיש את החומר המופשט, השני זה לעשות את הלומדים קצת יותר פעילים מבדרך כלל, ולהשתמש בערכת עמיתים כדי לספק משוב עשיר יותר, רב יותר, מהיר יותר. אז יוצמו בקורס תרגילי סימולציה, סימולציה ממחישה את החומר התיאורטי, הסטודנטים התבקשו להגיש שישה תרגילים שהם כתבו במטלאב, זה קוד מאוד קצר במטלאב, והם התבקשו לתת פידבק לשלושה סטודנטים אחרים על כל תרגיל שהם הגישו, כלומר כל סטודנט קיבל על כל תרגיל גם שלושה פידבקים מהעמיתים שלו. אז אני, מהמרכז לקידום ההוראה במכללת סמי שמעון, נכנסתי לקורס שאני לא קשורה אליו,
וניסיתי להדגיש עד כמה הפדגוגיה הזאת אמורה לספק לסטודנטים יתרונות. מרצה הקורס בנה מכוון מאוד פשוט, הם התבקשו לדרג את העבודות של האחרים רק על בסיס שני קריטריונים, רק על בסיס סקאלה, וכמובן לספק הסבר מילולי למי שהם מעריכים אותו כדי שהוא ידע איפה הוא נמצא, מאיפה נבע הציון שהוא קיבל, והשתמשנו בוורקשופ של מודל, אני לא יודעת כמה מכם יצא להם להשתמש, כלי טיפה מורכב לשימוש, אבל התגברנו, ואמרנו להם שהערכת עמיתים מהווה 10% מהציון הסופי בקורס, וניסינו להעריך את היישום הזה בשלושה ממדים, אחד זה מה הסטודנטים חושבים על הקונספט, העברנו שלושה סקרים בשלוש נקודות זמן, רצינו לבדוק איך הם מתנהגים בזמן ביצוע הערכת עמיתים, האם הם עושים את זה או לא, למרות שזה מרכיב בציון, ואיך הם מחלקים ציונים לחברים שלהם, ואיך זה משפיע על הציונים שלהם בקורס. והאמת היא שלא נעים להגיד, אבל התוצאות היו מאכזבות. באופן כללי הם לא אהבו את הרעיון, והדעה שלהם לא השתפרה במהלך הסמסטר, אלא להפך. גם מבחינת אספקט אחד חשוב מאוד, שזה הלמידה והמוטיבציה, וגם מהבחינה של סביעות רצון כללית, הם לא השתכנעו מהתהליך שהוא מועיל להם או מעורר בהם תחושות נעימות. וגם ההתנהגות שלהם הייתה לא מיטבית. אחד זה שחלקם פשוט בחרו בכלל לעשות הערכת עמיתים, ואלה שעשו הערכת עמיתים, כמות האלה שנתנו 100 חברים שלהם, אתם רואים, עלתה ככל שהתקדמנו בסמסטר. וגם מבחינת הביצועים היו לנו שתי הפתעות. אחת זה שהייתה קורלציה מובהקת סטטיסטית בין הציון בעבודות שהם, ציונים שהם נתנו לאחרים, זה מצד אחד בדומה לשנה הקודמת, ומצד שני הציונים שלהם בקורס ירדו. זה אותו מרצה, אותו חומר, אותו מבחן, אבל הציונים בקורס היו יותר נמוכים. שזה כמובן מאכזב מאוד. מה אנחנו לוקחים מהסיפור הזה? שזה לא היה מוצלח, הסטודנטים לא אהבו, ההתנהגות שלהם כנראה העידה על הערכת עמיתים לא לעומק, ושזה לא עזר להם ללמוד. ואנחנו לא מיואשים, אנחנו מבינים שזה סיפור יותר מורכב ממה שחשבנו, אנחנו כן הלכנו לפי best practices שמוצאים בספרות, לתת מכוון, להסביר לסטודנטים למה זה טוב, אבל אולי לא עשינו את זה מספיק, אולי אנחנו צריכים יותר להדגיש כמה זה חשוב, יותר להסביר להם למה זה טוב להם, יותר ללמד אותם איך לעשות את זה, כי זה משהו שהם לא עושים בדרך כלל, ולעשות בקרה תוך כדי הסמסטר, ואולי אפילו להניש סטודנטים, אם הם לא עושים הערכת עמיתים רצינית. זהו, אם נשארה דקה, אני לא בטוחה. כן, כעת נשארו שתי דקות, גם לשאלות וגם לתהיות מחשבות. בבקשה. גלי, שלום. כן. לא, תתחיל איתם. בבקשה. אוקיי, אז קודם כל, אני שמחה לשמוע על היישום. אני מיישמת את הנושא של הערכת עמיתים בסמינר הקיבוצים, וגם בתחילת הדרך, כבר 7 שנים, בתחילת הדרך אני זוכרת את כל השאלות האלה, למה זה טוב, איך זה טוב וכולי. השנה, אני לא יודעת אם זה בגלל תקופת הקורונה וכולי, או בגלל סוג המשימה שנתתי. נתתי להם משימה שהם היו צריכים ממש לתת יישום פדגוגי לשימוש בכלי של טכנולוגיה ניידת, ואז הם נחשפו לשלוש עבודות שהיו משמעותיות להם, כי הם אמרו, וואו, למדתי על איך האחרים עושים, איזה רעיונות. אז יכול להיות שבמשימה עצמה, אם תיתנו משהו שבמשימה עצמה יהיה ערך לסטודנטים, זה יוכל לתת להם ממש ערך נוסף ורצון להעריך. עכשיו, יתרון שלנו יש כמכשירי מורים, זה שהם לומדים גם על תהליך הערכה כמורים, אצלכם הם לא מורים, אז לכן אני אומרת, זה אתגר, ואם תרצית, את יכולה להתייעץ איתנו, יש לנו קצת ניסיון. גם דוקטור מיקי קריץ מיישם, גם חלק מהמרצים אצלנו. תודה, כן. בהחלט יכול להיות קשור לאופי המשימה, אני מסכימה. אני בהחלט חושבת שאת העלית פה סוגיה משמעותית, שהרבה מאיתנו מתנסים בה, ויש פה לדעתי הרבה טיפים שיכולים לתת. אז אנחנו פותחים את זה פה לשיח, ואנחנו יכולים להמשיך אותו לאחר פגישת הפוסטרים הקצרה. אז
אם מישהו רוצה להגיד משהו קטן או לציין משהו? רציתי לשאול רק מה המקומו של המרצה. זאת אומרת, המרצה הוא זה שיוצר את התרבות שממנה אפשר לעודד את המשובי האמיתיים, אז מה היה התפקיד של המרצה? כמה הוא היה מחויב? מה הוא עשה בשביל זה? הוא בנה את התרגילים, הוא כמובן בנה את המכוון, הוא בנה את הפתרונות ואת ההנחיות לסטודנטים, והוא הציץ, הוא לא הפעיל סנקציות על מי שחילק ציונים, לדבר כמם, אבל הוא עקב בשקט מאחורי הקלעים, אחרי שזה יצא לדרך. כמובן, כל תרגיל פורסם פתרון, היה דיון עליו בכיתה, אבל... חלק מהאסטרטגיה של מיקי קריץ זה פשוט להשוות את הציונים שהסטודנטים נותנים, ואם הם נותנים משהו שהוא לא ריאלי, זה מוריד להם ציון. אז הוא כן נותן להם בקרה. כן, זאת הגישה באמת של מיקי בנושא הזה. נכון. בגדול המודל, הוורקשופ של המודל אמור לעשות את זה. נכון, זה עושה את זה אוטומטית, כן. נכון. נכון. אז תודה, חבר'ה, תודה, אנחנו... תודה רבה. שאול, רצית להגיד משהו? כן, כן, רציתי לשאול שאלה קטנה, איך, על בסיס מה חושב הציון, שנאמר שעשרה אחוז מהציון, זה ציון של מה? זה ציון של... הסטודנטים נתנו לכל אחד, בערכת האמיתיים נתנו ציון על סקאלה בין 1 ל-4, שתורגמה ל-0, 25, 50, 75 ו-100, וכל סטודנט קיבל את הממוצע של שלושת המעריכים שהעריכו את העבודה שלו, וכל זה שישה תרגילים שוכללו ל-10%. אז זהו, הערה קטנה, אני מציע, אני חושב שהכישלון של הניסוי הזה הוא בגלל זה. אני חושב שאם רוצים להשתמש בזה, לא להשתמש בזה כחלק מהציון, כי זה מאוד ברור... יש ויכוחים עם זה באקדמיה. מאוד ברור שהסטודנטים ייתנו לחברים שלהם 100 על הרוב, מכיוון שהם לא רוצים לפגוע באף אחד, והם לא רוצים שיפגעו בהם. אז תראו... יש פה המון על מה לדבר, ואני חושבת שזה פותח איזשהו שיח לאחר מכן, אז אנחנו פשוט ממשיכים הלאה. תודה, גלי, תודה. תודה. המרצה הבאה היא יעל ארז. יעל ארז היא מרצה בפקולטה למדעי המחשב בטכניון, וחברת סגל במחלקת האלקטרוניקה במכללת אורט בראודה. ליעל תואר ראשון בהנדסת מחשבים, ותואר שני במנהל עסקים ובהנדסת חשמל. כל התארים מהטכניון, יעל לומדת בטכניון בפקולטה לחינוך, למדע וטכנולוגיה במסלול מבטים, מלמדת. יעל תציג לנו את המחקר על השפעת שילוב סרטונים מקוונים ביישום מודל הכיתה ההפוכה על שביעות הרצון של הסטודנטים וצוות הקורס. בבקשה, יעל. תודה, רק גלי, את יכולה להוריד את השיתוף שלך? כן. ‫1450 עד 1455, בסדר? ‫אוקיי. אז באמת, אני נמצאת פה ‫תחת שני כובעים. ‫אני גם באה כמרצה ‫בקורסים של מדעי המחשב ושל חשמל, ‫ואני גם סטודנטית בהוראת המדעים בטכניון, ‫ובעצם מה שאני אציג, זאת עבודה שעשיתי בקורס סוגיות מתקדמות במדעי המחשב, תחת ההנחיה של דוקטור רינת רוזנבורג קימה. וזה באמת, כמו שהצגת, השפעת שילוב סרטונים מקוונים, ביישום מודל הכיתה ההפוכה, על סביבות הרצון של הסטודנטים וצוות הקורס. אז כמו שאמרתי, בגלל שאני באמת באה עם שני הכובעים האלה, היה לי חשק אדיר לשלב בין שני העולמות, ובעצם ניסיתי ליישם את מודל הכיתה ההפוכה בקורס שאני מרצה במכללת אורט בראודה. אני אגיד שוב אישור קו, כמו שגלי אמרה בשורה אחת, בכיתה ההפוכה בעצם הלמידה מתבצעת מחוץ לכותלי הכיתה, על ידי חומר מקוון אסינכרוני, ובכיתה אנחנו מבצעים למידה אחרת, למידה משמעותית יותר. אני לא אפרט על היתרונות והחסרונות, כי אין לנו הרבה זמן, אני רק אגיד יתרון אחד קטן ששווה לשים עליו את לתת עליו את הדעת, זה עניין תוצרים להמשך. אנחנו עושים את כל העבודה הזאת לפני כל עניין הקורונה, לא היה לנו מושג כמה זה ישרת אותנו בהמשך. כתבנו את היתרון הזה של תוצרים להמשך, כבר עכשיו בעצם היום אנחנו השתמשנו בכל מה שהכנו במסגרת אותה עבודה, ואפשר להגיד שזה הציל אותנו בחלק מהמקומות. עניינו אותנו שלושה דברים,
שאלה ראשונה זה באיזה מידה השימוש במודל העלה את צפיות רצון הסטודנטים, שאלה שנייה באיזה אופן השימוש במודל עזר לצוות הקורס, והאם כדאי להמשיך את המודל בקורס הזה, ואולי אפילו להרחיב אותו לנושאים נוספים בקורס. הדבר הראשון שעשינו זה בעצם, איפה עשינו את העבודה? אז כמו שאמרתי, אני מרצה במכללת לורד בראודה, הקורס שנבחר זה קורס מבוא למדעי המחשב בשפת C במחלקה להנדסת חשמל, לקורס רשומים 75 סטודנטים בתקופה שעשינו את העבודה, והוא ניתן בסמסטר השלישי ללימודים שלהם, הוא נתפס כקורס מאוד קשה ומאוד עמוס לסטודנטים, ובעצם היינו צריכים להכין כמה דברים לפני שיכולנו לפתוח בכיתה ההפוכה, הדבר ראשון לבחור את הנושאים, בחרנו שני נושאים, אחד היה יחסית בתחילת הסמסטר, והנושא השני היה יחסית לקראת סוף הסמסטר, אתם רואים את זה כאן ממוקם על ציר הזמן. אחרי שבחרנו את הנושאים, הכנו להם את משאבי הלימוד, התאמנו את התרגולים, מעבדות, לפי אותו מודל, כאשר העבודה בכיתה הייתה מותאמת בעצם למודל של הכיתה ההפוכה, והתמנו להם את הכל בתוך הסביבה של המודל, שבה מנוהל כל הקורס שלנו. אחרי שכל אחד מהנושאים שהעברנו בעזרת הכיתה ההפוכה, חילקנו להם שאלונים, ואני מציגה לכם כמה תוצאות מעניינות שעלו מתוך השאלונים האלה. אז קודם כל, אחרי הנושא הראשון שבו בחרנו להעביר את הכיתה ההפוכה, גילינו שלמעשה 44% מהסטודנטים בלבד מהקורס צפו באמת בסרטונים לפני שהם הגיעו לעבודה בכיתה. לעומת זאת, בנושא השני, שעובר לקראת סוף הסמסטר, אז כבר 61% מהסטודנטים בקורס צפו בסרטונים לפני שהם הגיעו לתרגול בכיתה. מתוך אותם סטודנטים שצפו בסרטונים, אז אחרי הנושא הראשון, מתוך הסטודנטים, אותם 44% שצפו בסרטונים, 73% ציינו שהם ישמחו לקבל סרטונים נוספים, ולאחר הנושא השני, מתוך ה-61%, כבר 87% מהסטודנטים אמרו שהם ישמחו לקבל סרטונים נוספים בלימודים שלהם. והבת שלי צורחת, שנייה אני אשתיק אותה. שני, אני באמצע הרצאה. אוקיי. עכשיו, נתנו להם גם מקום לשאלה פתוחה בשאלונים שחילקנו, ועלו משם באמת בדיוק כל היתרונות והחסרונות שאפשר לחשוב עליהם. למשל, הם כתבו בצורה מקוונת זה יותר מלמד, שיטה שכוללת עשייה, תרגול, למידה מטעויות, ממצגות לפעמים קשה להבין את החומר החדש, אבל בסרטון רואים פרקטיקה ושומעים את הפרשנות של המרצה, תכף נראה את הצד השני של המטבע. יתרון מאוד חשוב שעלה, תמיד ניתן לעצור כשלא מבינים משהו, לרדת לשורש העניין ואז להמשיך את הסרטון או לחזור אחורה, זאת אומרת, זו התאמה של הקצב באופן אישי ללומד. קצת חסרונות שעלו מתוך השאלונים האלה, אז למשל הם אמרו, כל עוד לסטודנט יש מחשב משלו, זה מאוד יעיל, זאת אומרת, באמת יש כאן איזושהי דרישה שתהיה להם נגישות לאותם חומרים. והבעיה המרכזית שעלתה זה שאם לא מבינים, אי אפשר לשאול שאלות. הם בעצם מבצעים את זה בצורה מחוץ לכיתה. אם הם לא הבינו, אין להם מרצה או מתרגל לידם שהם יכולים לשאול אותם. דיברנו גם עם צוות ההוראה לראות איך הם רואים את הניסוי הזה שעשינו בכיתה שלנו, אז בעצם המתרגל אמר לי, הסטודנטים הראו אותה רמת הבנה כמו בסמסטרים הקודמים. זאת אומרת, זה שרק פחות אולי מ-50% ראו את ההרצאה מראש, יכול להיות שגם בסמסטרים רגילים הם מגיעים בלי שהם באמת השתתפו בהרצאה והם לא יודעים את החומר. נקודה מאוד מאוד חשובה שעלתה זה נושא הגמישות. ברגע שהחומרים הם חומרים מקוונים, אז הגמישות היא לא רק מבחינת הסטודנטים, אלא גם בתוך צוות ההוראה. אנחנו תמיד נאבקים על הסדר, מתי עושים את ההרצאה, מתי עושים את התרגול, שתמיד ההרצאה תהיה לפני התרגול. אנחנו הרבה פעמים מסתבכים עם זה בגלל כל החופשים, זה נעשה בסמסטר אביב, החופשים שמה משבשים לנו לגמרי את המערכת, ופה בעצם היה לנו אפשרות לגמישות הרבה יותר גדולה ולסמכרון יותר טוב בתוך הצוות, וכמובן יותר זמן להעמיק בחומר ובתרגילים בכיתה עצמה. זהו, אז אני רק אסכם ואומר שסך הכל אנחנו ראינו אצל הסטודנטים הבנה טובה של החומר, ראינו אצלם פיתוח אחריות אישית בתהליך הלמידה, יותר סטודנטים באמת הראו שהם צפו בסרטונים האלה לפני שהם הגיעו לכיתה בפעם השנייה, הם ציינו ששיטת ההוראה הייתה מותאמת להם גם מבחינת גיוון, גם מבחינת קצב ההוראה, זה מפנה לנו לצוות זמן ללימוד ותרגול מעמיקים, עוזר לגמישות של סינכרון הזמנים גם מבחינת הסטודנטים, גם בתוך צוות ההוראה,
היתרונות, החסרונות העיקריים שעלו מתוך הניסוי הזה, זה מחסור בערוץ תקשורת אישי בין הסטודנט למרצה, תוך כדי שהוא צופה בהרצאה, ובאמת, התלות במחשב. זהו, okay. תודה רבה. תודה, יעל, על הדיוק בזמן, ואיזושהי שאלה או שתיים, כן. הערה, מחשבה, משהו שעולה לכם. נושא של שאלות, שהסטודנטים לא יכולים לשאול שאלות במהלך ההרצאה, אז יש, הייתה אפשרות לגשת למרצה לפני השיעור, או בתחילת השיעור עם השאלות ש... בוודאי, זה סמסטר שהתבצע בצורה רגילה בקמפוס, יש לנו שעות קבלה, והם מגיעים אלינו לשעות קבלה, והם שואלים אותנו שאלות, אבל הם רוצים כאן ועכשיו, הם רואים את הסרטון, הם מגיעים אחרי 5 דקות לאיזשהו, פתאום מבינים שהם לא הבינו משהו, אם זה היה הרצאה רגילה, הוא היה מרים את היד, שואל אותי, והיה יכול להתקדם הלאה. כאן זה יותר מורכב, אבל בוודאי שיש להם ערוץ תקשורת איתנו, גם שעות קבלה, גם במייל, אנחנו סופר זמינים כלפיהם. השאלה אם נעשה שימוש כאילו באמצעים האלה. בוודאי, אני אומרת, כן, כן, אני אומרת עלינו ספציפית. אנחנו, זה נעשה בסמסטר הקודם, סמסטר אביב שנה שעברה. זה סמסטר שאנחנו היינו נוכחים בקמפוס. אתה מוזמן אליי לשעות קבלה, לראות איך החדר מפוצץ בסטודנטים. אני אחדד עוד קצת, אני שואל מבחינת הסטודנטים אם הייתה הענות כן, הם באים, להגיד לך הם ספציפית, אם הם באו עם שאלות על דברים בסרטון, אני לא חושבת. הם באים עם שאלות אחרות, אם זה מה שהתכוונת לשאול. זאת אומרת, השאלות שהם הגיעו לנו, אלינו לשעות קבלה לא היו דווקא על מה שהם לא הבינו בסרטון. אני מציעה שאת ההמשך, פשוט דרך השיח במייל, אפשר יהיה לדבר, וגם אחר כך בתוך האולם. שקד, אם לא קיבלת תשובה מלאה, ואם יש עוד שאלות לקהל, אז אנחנו פשוט ממשיכים. תודה, יעל. אז דיברנו על הערכת עמיתים, היה לנו את הכיתה ההפוכה, ואנחנו עכשיו בעצם עוברים להרצאה השלישית של דוקטור מירי שיינפלד, דוקטור תמי זייפרד ודוקטור יעל יונדלר מסמינר הקיבוצים. נושא ההרצאה הוא תחושת ההצלחה, המיומנות והרצון ללמד באופן מקוון בקרב מורים בתקופת חירום ובשגרה. דוקטור מירי שיינפלד, ראש מרכז טק במכון מופת, ראש האונליין קולג' במכללת סמינר הקיבוצים, ומרכזת הוראה של התוכנית טכנולוגיה בחינוך בתואר שני. דוקטור תמי זייפרד, שמענו אותה היום. אפשר לוותר, חבל על הזמן. תמי וגם את יעל, אוקיי, בסדר. אז אנחנו מתחילים, בבקשה. מירי. טוב, אז כמו רבים מאיתנו לפני כחודשיים, כשסגרו את המכללות, והתחילו ללמד מרחוק, הרגשנו שאנחנו נמצאים ברגע היסטורי. ולקח לנו כמה ימים להתעשת ולהבין שבאמת אנחנו, כמו שכתבנו לסטודנטים שלנו, אנחנו צריכים לתפוס את הרגע, ומהר מאוד הקבוצה שחלקה נמצאת כאן, תמי ויעל ואורית, ועוד שתי עמיתות שלא נמצאות כאן, התאספנו והחלטנו שאנחנו הולכות לייצר מהר מהר להבין מה קורה כאן. בהשראתה של דוקטור בטי שרייבר. כן, שנמצאת כאן, נכון? כן, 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 בטי כאן. היי, בטי. אוקיי, אז באמת התאספנו בלילות אחרי יום לימודים ארוך ומפרך בזום, ובאמת רצינו לראות מה קורה אצלנו בתוכנית לטכנולוגיה בחינוך, וכל אחת הביאה את מה שיש לה ומה שהיא רוצה ומה מעניין אותה, ואחד הנושאים שאותי לפחות עניינו, היה בעצם לבדוק מה גורם לתחושת הצלחה, ותחושת מיומנות, ומתוך זה הרצון ללמד באופן מקוון. כי אנחנו יודעים שהיו מורים שנזרקו לשם, היו מורים שלא רצו, היו מורים שהתנגדו, והיו מורים שבאמת ראו בזה אתגר, וחשבנו שהסטודנטים שלנו באמת יראו בזה אתגר והזדמנות כמו שאנחנו ראינו. אז מכיוון ש... אנחנו מדברים על מופע של פוסטרים, אנחנו לא נחשוף הרבה,
אבל אני כן, אני מניחה שכעת אתם רואים את הכל, אז אני קצת אגדיל. וכעת אתם יכולים לראות שהמשתתפים במחקר הזה שאנחנו מציגים, היו חלק גדול של הסטודנטים שלנו לתואר שני בטכנולוגיה בחינוך בסמינר הקיבוצים, שנה א' ושנה ב'. חלק קטן מהם זה הירוק, מורים שלא השתתפו בתוכנית לתואר שני. חלק מהם, דרך אגב, זה בוגרים שלנו, אבל כולם סטודנטים שעברו הכשרה לטכנולוגיה בחינוך. אתם רואים שבאמת 90% מהסטודנטים, שזה אני חושבת אפילו קצת פחות ממה שקורה במערכת החינוך, זה סטודנטיות. ועלתה באחד המושבים השאלה של מגדר, אז במכללות להוראה קשה מאוד לבדוק את נושא המגדר. אבל מה שכן ראינו, ננסה להגדיל, זה בסדר כעת? אתם... עוד טיפה, מירי, אם אפשר. עוד טיפה? כעת רואים טוב? כן. רגע, אז אני אזיז כדי שאני אראה. אז באמת שאלנו אותם, עד כמה הם מעוניינים ללמד למידה סינכרונית, למידה סינכרונית. אתם רואים שהסגול זה במידה רבה מאוד, ואתם רואים שהסגול הוא גבוה בכל ההגדים. הם מעוניינים ללמד בלמידה מרחוק אסינכרונית וסינכרונית, יש קבוצה די גדולה שמעוניינת, אתם רואים כאן את ההתפלגות. הם גם חשים מיומנים, ושימו לב שתחושת המיומנות היא גבוהה מאוד, מה שנתן לנו באמת הרגשה טובה, שהייתה כאן באמת הכשרה טובה, וגם חוו הצלחה בהוראה מרחוק הסינכרונית שהם עשו. השאלה הנוספת הייתה, באיזה מידה יש לך משאבים ותמיכה ללמידה והוראה מרחוק? ואתם יכולים לראות שבבית יש זמינות מאוד גבוהה. אפילו תמיכה טכנית יש להם בבית ל-50% מהם. אבל תמיכה טכנית מבית הספר, ממש נמוך נמוך. תמיכה פדגוגית לבניית שיעורים מרחוק, נמוך נמוך. ולתלמידים שלי יש גישה ללמידה באמצעות האינטרנט, אז זה גם די נמוך, מה שמראה שיש רצון, אבל בשטח קשה מאוד לעשות את זה, לפחות לסטודנטים שלנו. תמי ויעל, אתם רוצות להוסיף משהו? יש עוד הרבה נתונים, אבל מכיוון שזה מושב פוסטרים, זה כל מה שנוכל להגיד כרגע. תודה, מירי. שאלות, חבר'ה, דברים שמעניינים או דברים שעולים? תמי או יעל רוצות להוסיף משהו? אני רק רוצה להוסיף שבמחקר עצמו אנחנו נשווה את כל המורים האלו למורים שלא למדו בתוכנית. אנחנו נערוך השוואה בין מי שלמדו בתוכנית שנה ראשונה, שנה שנייה, והם בוגרים, לעומת מורים שלא למדו בתוכנית ומשלבים תקשוב ממה שמזדמן במערכת וממה שמקבלים. והתחושה שלנו מתוך הרעיונות היא באמת שהסטודנטים שלמדו בשנה הראשונה, כאילו בשנה השנייה, הם כבר ממש בקיאים והלכו, יצאו להוראה בעידן הקורונה, בהוראה מקוונת באופן מאוד טבעי, והיה להם נוח, ולא הייתה להם לא היו להם שום חששות וכולי. בשנה א' עדיין זה לא ממש כל כך ברור. לגבי הבוגרים, אנחנו צריכים לבדוק את זה לעומק, כי זה עוד לא ברור אם אכן הבוגרים שימרו את זה וכולי. אז ברגע שננתח, זה יהיה מאוד מעניין לראות איפה הבוגרים גם נמצאים, ואיפה התוכנית שלנו בעצם יכולה גם לקדם את הבוגרים בהתאמה, וגם לתת בעצם לבוגרים אולי השתלמויות, או לייצר קהילה שממשיכה איתנו ולא רק מסיימת ועוזבת. אני רוצה גם להגיד עוד משהו באשר לחלק השני של איסוף הנתונים, וזה איסוף נתונים ממורים. לא הצלחנו לאסוף 100 מורים, ושלחתי כעת בתיבת הצ'אט, אם יש ביניכם מורים
לא בהשכלה הגבוהה, אלא מורים בבתי הספר, אנחנו מאוד נשמח אם תענו על השאלון. אם יש בקהל מורים, אז מאוד נודה לכם. עכשיו, אחד הדברים המעניינים, שומעים אותי? כן. אחד הדברים המעניינים שמכל השאלות, התוצאות הנמוכות ביותר הן בשאלה חוויתי הצלחה כמורה בהוראת מרחוק אסינכרוני, שזה קצת מעורר שאלות. למה? שזה פחות מהאחרים? פחות אני... מכל האחרים, כן. הוא לא בהרבה פחות. אני הוא לא בהרבה פחות. את התו הצהוב שהוא הכי גבוה כאן. במידה סבירה. במידה סבירה. כי תראה, זה היה בתחילת התקופה, זה לא היה פשוט. גם לנו, כל הסיטואציה לא הייתה פשוטה. הסטודנטים שלנו לא היו מאורגנים לזה. זה לא היה פשוט לעבור להוראה מרחוק סינכרונית בבתי הספר, כשבכלל לא היו מאורגנים לזה. אז אני חושבת שחלק מהדברים שמצביעים על חוסר ההצלחה, ואתה צודק, חלק מהדברים שמצביעים על חוסר ההצלחה, זה זה שלא הייתה להם תמיכה טכנית מבית הספר. אני חושבת שלא רק שלא הייתה להם, לתלמידים בכלל לא הייתה תמיכה טכנית, וגם זה שהייתה בעיה של ילדים שאין גישה ללמידה באמצעות האינטרנט. תראה כמה הגרפים... אני רוצה גם, מירי, להוסיף תשובה לשאול, שמהרעיונות אנחנו שומעים מהמורים, שהם אומרים שבתקופה הזאת הם פחות עברו, הם זנחו מעט את זנחו את ההקנייה, ויותר תרגלו. עכשיו, יכול להיות שכתוצאה מכך, ההוראה הסינכרונית אפשרה לתרגל, ואז לא היה להם את ההקנייה ואת כל המאמץ הזה שאיתו חלק מהמורים ממש התקשו להקנות חומר חדש בדרך מקוונת, באופן פתאומי ולא מוכן. ככה נראה קצת. אפשר גם להגיד משהו שנייה? לגבי... עשר שניות אני אקח. אני כמורה, אם היו שואלים אותי שאלה כזאת, אני חושבת שהייתי מתייחסת לא רק להיבט הטכנולוגי, אלא גם האם אני מרגישה שהשיעור היה מוצלח, שזה אלמנט נפרד לגמרי. זאת אומרת, יכול להיות שטכנולוגית כיכבתי, אבל היה שיעור מאוד מאוד גרוע, ואז הייתי אומרת, התשובה היא לא. לא חוויתי הצלחה בהוראה סינכרונית מרחוק. אגב, תחשבו קורלציה בין השאלה הזאת לכל השאלות האחרות, תקבלו איזושהי תמונת הסבר מדוע זה קרה. אנחנו מתכננים לעשות מעבר לקורלציות, ולעשות כן. כאן רגרסיות כדי לבנות כן. הנתונים. יש לנו 114 תשובות, כך שנוכל באמת להמשיך הלאה עם הנתונים שיש לנו. כן, וזה מעניין. תודה מירי, תודה תמי, אנחנו עוברים הלאה. אתם יכולים להמשיך לשאול שאלות. דרך אגב, מישהו פה שאל מי המורים, מי הקהל, אז הקהל הוא בעצם סטודנטים בחוג לטכנולוגיה בחינוך, לתואר שני בסמינר הקיבוצים. אוקיי. אנחנו עוברים להרצאה הבאה של מירב חייק. גברת מירב חייק משמשת כאחראית יזמות וחדשנות בבית הספר לחינוך במכללה אקדמית אחווה, מרצה בנושא משחק דיגיטלי, חדרי בריחה ויזמות. חוקרת בנושא שילוב משחק דיגיטלי וטכנולוגיות חדשניות בהוראה, בוגרת תואר שני בטכנולוגיות למידה באוניברסיטה הפתוחה, לומדת כעת לדוקטורט, וההרצאה שאנחנו נשמע ממנה היא על תפיסות מורים בבית הספר היסודי, יחד עם אורית אבידה וונגר, סוגי הידע ודפוס התכנון בשילוב משחק דיגיטלי בהוראה בכיתה. בבקשה, מירב. שלום לכולם. נעים מאוד. אני ערכתי את המחקר הזה, זה פשוט חלק ממחקר יותר גדול, בנושא התזה שלי שבחנה את התפיסות של מורים בנושא של שילוב משחק דיגיטלי בהוראה. פניתי למורים שמשלבים משחק דיגיטלי, כי הנושא הזה עורר בי מספר תהיות. ראיתי את הבת שלי משחקת משחק דיגיטלי, שזה חלק משיעורי הבית שלה, אבל לתפיסתה היא משחקת, היא לא באמת לומדת. זה עורר בי מחשבה, אם הילדים תופסים את המשחק כמשחק ולא באמת למידה, וזה כלי ללמוד דרכו, גם פרופסור שיזף דיבר על זה, אז למה הנושא של המשחק הדיגיטלי לא רווח מספיק במערכות החינוך ובקרב מורים? אבל
פניתי בכוונה למורים שמשלבים את המשחק הדיגיטלי כדי ללמוד מהם על כך. בספרות המחקרית עולה כי מערכות חינוך ברחבי העולם משלבים משחק דיגיטלי, ובארץ יש בעיקר יוזמות, פחות מעוגן באיזושהי תוכנית מוסדרת, יש יוזמות כמו קוד מנקי שהיה לפני מספר שנים, אליפות סייבר, 10 אצבעות הייתה רק בשנה האחרונה, עוד איזשהו גל שני שרתם את כל בתי הספר למשחקים בתחום המתמטיקה, אתרים של סנונית שמשתפים משחקים לתלמידים, אבל אין באמת מדיניות סדורה בנושא של שילוב משחק דיגיטלי. מי שטבע את המונח של Digital Game Based Learning היה פרסקי, אותו חוקר שטבע את הביטוי של Digital Native ו-Digital Immigrant, ואני מתייחסת פה לאותו משחק שמקדמת את הלמידה, זה מתייחס גם לנושא של סימולציות, פה הנושא של גם קרות לדוגמה, והתייחסות מאוד רחבה למשחקים דיגיטליים שהמטרה שלהם היא מטרה לימודית. בתיאוריה הזאת אני מסתכלת, במחקר הזה אני מסתכלת על התיאוריה של הטיפה, כי מישה וקולר, שאגב בכנס הקודם, בכנס מיטל מישה ראיה, ודיבר על הנושא של סוגי הידע של המורים, ושילוב והטמעה של טכנולוגיה, ניסיתי לבחון בתפיסות של המורים, האם סוגי הידע שעליהם בתיאוריה מדברים, הם מספקים, אם יש איזשהו מרכיב בנושא של המשחק שהוא לוקה פה בחסר, בחנתי את הנושא הזה. ומחקרים גם מעידים על זה שמורים, יש להם קושי בלשלב משחקים דיגיטליים, המחקר שלי בחן את הגורמים המעכבים והגורמים המעודדים בשילוב משחק, ויש מגוון רחב של גורמים, שמעכבים מורים משילוב משחק דיגיטלי. בספרות, הספרות המחקרית בנושא של משחקים דיגיטליים ממוקדת בעיקר בנושא של המשחק הדיגיטלי עצמו, המיומנויות שהתלמיד רוכש במשחק עצמו, אבל מנגד מעט מאוד מחקרים התייחסו למרכיב של התכנון בשילוב המשחק, וגם לידע המורים הנדרש בשילוב של המשחק הדיגיטלי. למרות שלתפיסתי זהו מרכיב שהוא מאוד חשוב, ואני גם מלמדת היום פרחי הוראה איך לשלב משחק דיגיטלי בהוראה שלהם, ואני רואה כמה ביתר סעט המיומנות הזאת היא מיומנות שהיא חשובה. אגב, אם תרצו לשאול גם בנושא הזה, אז בשמחה אני אשמח לשתף. מטרת המחקר והשאלות, היו שתי שאלות מחקר, מהם סוגי ידע המורים המשלבים משחק דיגיטלי בהוראה שלהם, לתפיסתם, ושאלת המחקר השנייה, כיצד המורים מתכננים את השילוב של המשחק הדיגיטלי בהוראה בכיתה? המחקר היה מחקר איכותני, חקרתי 28 מורים מבתי ספר יסודיים, באמצעות רעיון עומק מובנה למחצה, ממצאי המחקר. בהתייחס לשאלת המחקר הראשונה על סוגי הידע של המורים, עלה איזשהו מרכיב ידע חדש שהוא ידע המשחק. ידע המשחק מצריך מהמורה להבחן את סוג המשחק, את רמות הלמידה, האתגרים, השלבים של המשחק. לדוגמה, התלמידים שלי גם משתמשים במחוללי משחקים, כל המיומנויות האלה של איך אני משלב את המשחק ומאבחן גם שילוב של משחקים קיימים, זה מרכיב ידע שהמורים דיברו עליו ברעיונות שערכתי, וגם כמובן להתנסות במשחק לפני שאני מביאה אותו למליאה, לכיתה, או להרצאה, אני צריכה להתנסות במשחק ולבדוק שבאמת יש לו התאמה גם לתחום הדעת שאני מלמדת בו, וכמובן הידע הטכנולוגי-משחקי, כדי לתפעל את המשחק נדרשת איזושהי מיומנות שמתאימה לעולם המשחקים, גם באמצעות הפלטפורמות שאני עובדת איתן, על זה מה שהמורים דיברו, ולא רק, גם באמצעות הידע הספציפי שקשור לנושא של המשחק, מרכיבי הידע הנוספים הם אותם מרכיבי ידע דומים שדיבר עליהם מישה וקולר בתיאוריה שלהם, אבל הם בהתייחס לנושא של המשחק. רגע. בהתייחס לשאלה השנייה, כיצד המורים מתכננים את שילוב המשחק הדיגיטלי בהוראה שלהם? אני לא יודעת מי מכם מתנסה בנושא של שילוב משחק. עכשיו, כדי לשלב משחק דיגיטלי, מורה צריך לעשות עבודת הכנה לא פשוטה. הוא צריך לחפש את המשחק, לחשוב על תחום הדעת, מה המטרה שלו בהוראה, איך הוא מתאים אותם ללומדים, וזה תהליך שמצריך ממנו הכנה לפני הבנייה של השיעור. זאת אומרת, מה שאני גיליתי שיש שני דפוסים, דפוס אחד הוא דפוס מובנה.
שהמורה מחפש, מאתר את המשחק, הוא מתנסה בו, הוא מתאים את המשחק לפדגוגיה ולשיעור ולמערך, למה שהוא מתכנן ללמד במערך השיעור, והוא נערך גם לשיעור עצמו, בין אם זה לשריין את העגלה, בין אם לערך בזה בהיבט הטכני, כל התהליכים האלה הוא מבצע לפני שהוא משלב את המשחק. ולעומת זאת, היו מורים שהמשחק הדיגיטלי הוא חלק בלתי נפרד מההוראה שלהם, והתכנון שלהם הוא מאוד גמיש. הייתה לי מורה שאמרה, אני פשוט פותחת את המחשב, משלבת את המשחק באופן ספונטני, ומכינה את המשחק תוך כדי השיעור, ונותנת לתלמידים להתנסות בו. אז יש איזשהו דילוג בין השלבים ביחס לדפוס המובנה, לעומת גמיש, כן. שאלה אחת. יחסות. תודה. שאלה למירב או התייחסות למה שהציגה, או איזושהי הערה ממישהו? האם יש איזושהי התייחסות לזה שהמשחקים האלה הם קצת מאבדים מהאטרקטיביות שלהם לאחר איזשהו זמן? לא התייחסתי לסוגיה הזאת. התמקדתי בתהליך שהמורים עוברים כדי לשלב את המשחק הדיגיטלי, ופחות בראייה של המרכיב של הלומדים בשילוב של המשחק. אגב, מה שאתם רואים פה זה דוגמאות לסטודנטים, לפרחי הוראה, ששילבו משחק דיגיטלי בהוראה שלהם ובנו מערכי שיעור מקוונים בתקופת הקורונה. תודה, מירב. ואני רוצה להגיד משהו. כן. המשחקים שאת מראה כאן, חלקם הם באמת נקראים מסוג משחקים דיגיטליים, אבל חלק פה הם יותר מהתחום של משחוק. למשל, אל תפיל את המיליון, ולפחות ממה שאני מכירה, אני גם חקרתי את זה, זה שונה מאוד. זה מחולל משחק, אל תפיל את המיליון, זה מחוללי משחקים שהסטודנט שלי הכין, הוא פשוט יצר משחק שהוא משחק דיגיטלי. אני פשוט מרשה לעצמי ככה להפסיק אתכן, ותמשיכו הלאה לשוחח אחרי המפגש, גם את מימד. תודה רבה. תודה רבה, ואנחנו עוברים הלאה. וההרצאה האחרונה היא בעצם הרצאה של סיגל עוזרי, של תמי ושלי. שוב, אנחנו צוות מרצות במסלול של טכנולוגיה בחינוך תואר שני, בראשות של דוקטור בטי שרייבר. ואני רוצה אנחנו בעצם, תכף אני אעשה לכם שיתוף מסך מהר, כי אני יודעת שהסשן עומד להסתיים, שייר סקרין, אבל אני כן רוצה להציג משהו. אוקיי, טוב, אז בעצם אנחנו חקרנו את נקודות המבט הרב-ממדיות של הסטודנטים בתוכנית טכנולוגיה בחינוך. ובעצם רצינו, או רוצים, ועדיין בודקים, אנחנו בעצם שואלים את הסטודנטים שהם בוגרי תוכנית בטכנולוגיה בחינוך על החוויות שלהם בתקופת הקורונה, על הלמידה מרחוק, הן כסטודנטים, הן כהורים, הן כמורים, כסוכני שינוי במערכת החינוך. כי בסופו של דבר, המטרה שלנו להכשיר בתואר הזה אנשים שיוכלו כמובן להיות גם סוכני שינוי במערכת, אבל גם לבחון במקרה שלנו, במקרה של הקורונה, איך הם חווים את זה, גם כסטודנטים. איזה זיקות יש בין זה שהם גם הורים, גם מורים, גם סטודנטים וגם סוכני שינוי במערכת. המחקר הוא מחקר איכותני, הוא כולל 20 רעיונות עומק נרטיביים, והמחקר בעצם נועד לשפוך אור על הישגי תוכנית לימודים בטכנולוגיה בחינוך, כפי שאמרתי. כרגע, לאור הממצאים הראשונים, אנחנו רואים שקודם כל, התקופת הקורונה זימנה עבור הסטודנטים חוויות למידה מרוכזות, אינטנסיביות והוליסטיות, אודות תחום הלמידה מרחוק. גם כלומדים, הן כמורים, הן כמובילי תקשוב וכהורים. החוויות האלה הן חוויות משמעותיות, הן רדיקליות ומכוננות מנקודת מבטם של הסטודנטים. היא חשפה בעצם, ממה שאנחנו הגענו כרגע, זה שאנחנו רואים איזושהי נחיצות מוגבלת ומגבילה של כללי המערכת החינוכית הפורמלית. זה עלה פה גם במהלך היום הזה, גם בהרצאות האחרות. זאת אומרת, היה קושי.
והקושי הוא קושי מערכתי. וכשאנחנו מסתכלים על סטודנט בוגר תוכנית, אנחנו מצפים כמובן שיהיה לו את הכלים, אבל אנחנו בעצם צריכים לראות גם איפה הוא כמורה, איפה הוא כהורה, כי היה דיבור גדול מאוד, ויש עדיין דיבור גדול מאוד, איך כהורים אנחנו מתמודדים עם המצב, וזה מאוד מעניין לשמוע, אנחנו מקליטים את הרעיונות, ואנחנו פשוט מנתחים אותם, ואנחנו קושרים את זה למחקרים האחרים של צוות המחקר, של צוות המרצים בחוג לטכנולוגיה בחינוך אצלנו ששמעתם היום. אז אני יודעת שאנחנו כמעט כבר בסיום הסשן. אתם איתי? אוקיי? אוקיי. שאלות. אני רוצה לראות סוגיה קטנה, בנוגע להורים. כן, להורים עם... הורים לילדים עם לקויות למידה סלש הפרעות קשב, הם הרבה פעמים בעצמם הורים עם לקויות למידה סלש הפרעת קשב, ואני לא יודעת אם זה נכון למחקר הזה, אבל זה בהחלט משהו שצריך גם לשאול אותם, כי אני יודעת, דיברתי עם לא מעט מהם, הם חוו תסכול מאוד גדול כהורה, כי הם לא יכלו לעזור לילדים שלהם, והם ממש התביישו בזה. בטי, זה עלה... וזה עולה גם ברעיונות, ובהחלט תהיה התייחסות לנושא הזה, כי הרי חלק לא מעט סטודנטים בעצם הם גם לקויים, עם קשיים. תמי, את רוצה להוסיף משהו מהרעיונות שאת עשית? תמי, לא שומעים אותך. אני חושב, כאילו, אני, אין לי, כאילו, לא נוסיף בשלב הזה, כי אנחנו באמת, יש לנו רעיונות מאוד מעניינים, אבל הכל אצלנו ככה עוד לא מעובד ולא... נחכה ויצא המחקר המלא, המסודר, כן. מה שאני רוצה להגיד זה שבעצם המחקרים האלה נוצרו בדחיפה של תמי, ולמעשה בגיבוי של בטי שרייבר, מתוך צורך. אנחנו מלמדים בתוכנית, ואנחנו בהחלט מבקשים לבחון עד כמה התוכנית הזאת היא נכונה, היא טובה. ואני חושבת שבכלל באקדמיה, כשמדברים היום על תוכנית לימודים בטכנולוגיה בחינוך, ועל מה ששמענו גם מפרופסור שזף רפאלי, ועל התפיסות של פרופסור ודמני, וכל מי שדיבר לפנינו, בעצם צריכה להיות חשיבה, אחרת, חשיבה שונה, זאת אומרת, וזה מקום לשיח גדול מאוד, ולהירורים ומחשבות, לשינויים, ולהתקדם עם הדברים, ללכת, להוסיף דברים. מה שכן אני רוצה להגיד, אורית, אם כבר שאלתם, שאנחנו רואים שהמורים שהם גם מובילי תקשוב, הם באמת הצליחו לעשות מהפכים מאוד גדולים ממש בתקופת הקורונה ואפילו בהתחלה. בטי יכולה להעיד על יוזמה של סטודנט שהקים קהילת מורים ונתן ממש הכשרה להוראה מקוונת, ככה מהיום למחר בנה לו קהילה של 800 מורים וממש הפחתת לחץ ומתן מענה מיידי, אז צצו הרבה יוזמות שלא קשורות דווקא למחקר הספציפי הזה, אלא בעקיפין, אבל יצאו דברים מאוד יפים, וזה מעודד שכאילו זה נותן לנו חיזוק להכשרה עצמה שלנו. אז תודה רבה לכולם, וההמשך של השיח יכול להיות גם בתוך...